יאללה, בוא נדבר, בוא נדבר, בוא נדבר. בוא נדבר על ידיעה שמופיעה הבוקר בעיתון הארץ. אובמה הרי מגיע, מה זה, עוד יומיים, שלושה, מתי זה? כן. בשעה, זה מעיתון הארץ כאמור, בשעה שנשיא ארצות הברית מתכונן לביקורו בישראל, יכולה קבוצה קטנה של תושבים בישראל לטעון לקשר מיוחד וממושך עמו. בוגרי אוניברסיטת קולומביה במחזור 1983, על פי המניין האחרון, 25 מהם לפחות חיים היום בישראל, שהוא למד איתם, אוקיי? כן. רק מה? איש לא זוכר אותו. איש מהם לא זוכר אותם, ועוברים פה... לכולנו הם אומרים דבר אחד משותף, אנחנו לא זוכרים את ברק אובמה, ולא מכירים מישהו שזוכר אותו מהתקופה הזאת. שזה דבר מדהים, כי הם כולם בני המחזור שלו, כן? אנחנו הילדים של קולומביה, שנת 83, והם לא זוכרים את ברק אובמה, וביניהם יש פרחי קיר לעומת חטטניות מרגיזות, ואף אחד מה לא זוכר את אובמה. לא זוכר את הסטודנט ברק אובמה. שזה דבר מדהים. אומרת ג'יימי מילר שמתגוררת בבית שמש ופעילה בארגון בוגרי האוניברסיטה, היא נוסעת מדי 5 שנים לניו יורק להשתתף בפגישות מחזור. היא אומרת, אם הוא לא היה על מסך המקם שלי, הוא לא היה על מסך המקם של אף אחד. כי כאמור, היא הייתה חברה בצוות המעודדות. היא אומרת, צעדתי עם התזמורת. עבדתי על ספר המחזור, והייתי מעורבת באגודת הסטודנטים. לכן הכרתי את כולם, אבל מעולם לא ראיתי אותו. וכמובן, מדי יום נאלצתי לפנות פצצות חרה מהלוקר שלי, שהמגניבים של קולומביה התמינו בו. וואי, נראה לי הייתה מאוד מגניבה, הייתה מעודדת, היא הייתה צועדת עם התזמורת, כל אלה שמסתובבות עם השרבית הרי. אני חושב שנערות התזמורת הן שכבה חברתית מאוד נמוכה. אבל היא הייתה גם מעודדת וגם בתזמורת וגם עבדה על ספר המחזור והייתה באגודת הסטודנטים. שזה מדהים, כי אלה שעובדים על ספר המחזור הם באמת אמורים להכיר כל סטודנט וסטודנט. איך יכול להיות שהיא לא הכירה את ברק אובמה? גם תמיד כותבות חרוזים נדושים כאלה. כן. מעשה בבחור שמו ברק, שבקפיטריה אוכל רק מרק. אבל לחשוב שדווקא ברק אובמה, שבקולומביה נחשב היה למים שקטים חודרים עמוק, בעיני ועדת ספר המחזור, הפך לאיש הכריזמטי בתבל. שזה מה שכותבים על מישהו שלא, שאיש לא מכיר, נכון? מים שקטים חודרים עמוק. שאיש לא מכיר, ויותר שאיש לא רוצה להכיר. גם אנשים... מים שקטים וחודרים עמוק, זה גם הכי תיאור של ביוב. אתה מתאמץ, אתה מתאמץ להגיד עליו משהו אחד חיובי, ובסוף אתה בוחר את הדימוי הניטרלי הזה. לא, אתה אומר, כי אם הוא כל כך שקט ולא מעניין, כנראה שיש שם איזשהו מסתורין, כי אחרת מה? אז היא אומרת, כאמור, אם אני לא הכרתי אותו איש, אז כנראה הוא לא היה שם. אומרת שרה גרבר נרר, היא קלינאית תקשורת מרחובות, אומרת, ראיתי אותו פעם ראשונה, אמרתי, רגע, בחור הזה למדתי באוניברסיטה, אבל לא זכרתי אותו, וכמוני אף אחד אחר שאני מכירה, זה משונה בעיניי. אומרת פרן רובין וידרקר, שגם היא כאמור גרה בישראל. איפה? לא כתוב. היא אומרת, כשהייתי בקולג' יצאתי מגדרי כדי להכיר סטודנטים שאינם יהודים במסגרת מאמציי להיחלץ מתדמית היהודיה מברוקלין. היא אומרת, היא מכפר ורדים, עובדת כיועצת ספרות במשרד החינוך. הסתובבתי עם סטודנטים שחורים רבים, אבל מעולם לא ראיתי אותו בסביבה והייתי מזהה את פרצופו. וואו, פרן, הלו, שמעתי שבחורה כמו פרן הייתה אמורה להתוודע לברק אובמה כבר בשנת הלימודים הראשונה, כבר במכינה. כן, פרן וברק אמורים היו להיות אייטם. התאמצתי להתחבר עם לא יהודים, התאמצתי להסתובב עם שחורים רבים. הסתובבתי עם שחורים, פרן. לא התפלא אם באחווה השחורה היה דיבור על היהודייה הזורמת. על פרניק. שאחד ויחיד לא היה שותף לו, ברק אובמה. אני גם לא הייתי רוצה לדעת מה ג'יימי כתבה עלייך בספר המחזור. פרן. זה בנערה ושמה פרן. ושמה פרן, שכל שחור בחלומותיו אותה... בחלומותיו הוא ישן. בדיוק. מה זה בנערה ושמה פרן? שהיא בהחלט... גם מייקל טפלוב. אוהבת לשן. מעניין ממה. מייקל טפלוב, בעל משרד עורכי דין שמתגורר בגינות שומרון, גם הוא לא זוכר אותו. אומר לדבריו, סביר שאדם השואף להיות נשיא אינו מופנם, ולכן הופתע לא למצוא תמונה של אובמה בספר המחזור. זאת אומרת, הוא היה כל כך...
כל כך חסר קריזמה אובמה, שאפילו אין תמונה שלו בספר המחזור. וזה אומר מייקל מ... מייקל טפלוב, מגינות שומרון. מגינות שומרון. אין תמונה שלו בספר המחזור. כי אתה יודע מי הייתה אחראית בספר המחזור. ג'יימי, החטטנית מהמרשל, שהייתה עסוקה בסיבוב השרביטים הכפייתי שלה בתזמורת. ודאי שאני יודע. מספר נורמן מנחם פדר, גם הוא עורך דין שחי בישראל, אומר ש... רגע... יש שניים, יש מייקל טפלוב שהוא עורך דין שהוא מגינות שומרון, שזה גם קטע. יש שהוא מתנחל, ודאי כבר בקולומביה סימן כל קושי וקושי חז בתיקיית מידע מפורטת על כל אחד. שהוא לא יכיר את ברק חוסיין אובמה, מה זה? עוד אחד שנחשד בנטיות מוסלמיות שזהותו, אתה יודע, בוודאי, אין לי ספק שמייקל ניתר אותם על תג מחיר בקמפוס. בוודאי, בוודאי, יום יום מכוניתו של ברק אובמה הייתה נשרפת. אבל לא, אבל לא, זה לא קרה, כי הוא כנראה לא היה שם. הגברת שאוהבת שחורים לא, אפילו פרן לא יכלה להציע נחמה. אפילו ג'יימי מילר לא מצאה מילה, אפילו מים שקטים לא חודרים עמוק. מילה להגיד, כן. מספר אחרון נורמן מנחם פדר, גם הוא עורך דין שחי בישראל, הוא אומר שהוא בילה את רוב זמנו באוניברסיטה בספרייה או בחדר הכושר. מנורמן? אני שמע שמלך חיים נהדרים. נהדרים. שמע, מעשה שבבחור שמו נורמן, מבלה ומבלה כל הזמן. הוא אומר, אם אובמה לא הסתובב שם, לא הייתי יכול להתקל בו. טוב. שכן, ארבע שנים הייתי קלו בספרייה. נורמן, אתה בכלל נייר לקמוס למחזור כולו. כל מי שלא הסתובב בחדר הכושר או בספרייה, לא הכרת אותו. טוב, יש פה עוד כמה. כולם... אף אחד מהם לא הכיר את ברק אובמה. אף אחד מהם לא הכיר. איזה מוזר זה. ופסקת הסיום של הידיעה הזאת. הבוגרים הגישו בקשה לשגרירות ארצות הברית בתל אביב לפגוש את חברם ללימודים לשעבר. יש מטנפים עליו ואומרים שהם לא הכירו אותו. הם רוצים לפגוש אותו. עדיין לא קיבלו תשובה. למה הם רוצים לפגוש אותו? כדי להעמיד פנים שהם היו חברים טובים, כדי שיהיה להם קרבה לנשיא ארצות הברית. לא כדי לבוא ולהגיד... יורלייר, בכלל לא היית בקולומביה, הנה פה ג'יימי טוענת שלא פגשה אותך. כבר נאמר, יגיד, היית פעם בספרייה? לא. היית בחדר כושר גם. אז הם כולם רוצים כאילו להוכיח אותו, כולם מלבד פרן כמובן, שפשוט יש לה ערב פנוי. למה שאני מפגשת דרך אובמה?